אני הגעתי מחיפה, ובדרך ליד חוף דור בערך ראיתי כמה אנשים עפים להם בשמיים צנחנים, וחשבתי שהם ככה צונחים באופן חופשי ובטוח, ללא דאגות לרגע, להיות חופשיים, רגע לא לחשוב, רגע לא להיות מחוברים לשום דבר ולאף אחת. ותהיתי מתי אנחנו בארץ נוכל להרגיש שוב, או אולי בפעם הראשונה, חופשיים מדאגות, חופשיים מדאגות שאנחנו נוציא הגה מפינו ומישהו יעצור אותנו או יעזוק אותנו, יזיק אותנו. אז אני מודה לגיל על ההזמנה. מפגינות ומפגינים יקרים, כעובדת סוציאלית ומרצה בתחום שלי, קיבלתי את הזכות לדבר כאן. אני מרצה באוניברסיטת חיפה ובמרכז אקדמי רופין. ההפגנה הזאת מתקיימת לאחר שחרור של 8 חטופות הביתה. לצד ההתרגשות האדירה, שבועות אלה הם מורטי עצבים באופן מיוחד, כשמאז 7 באוקטובר 2023 אנחנו מוצפים כאב, עצב, תסכול, ייאוש ורגשות רבים נוספים. אחד התפקידים שלי זה לעזור לאנשים להתמודד עם רגשות מורכבים, עם מצבים מורכבים, לעזור להם לנצל את המשאבים הפנימיים שלהם, על מנת לשמור על רווחה נפשית ועל שפיות. מהמקום הזה ארצה להגיד כמה מילים כאן. הטבח של החמאס ולקיחת בנות ובני ערובה רבים הם מעשים פשעים מעבר למילים ודרשו תגובה מכרעת מצידנו. אך הממשלה שלנו מתנהלת באופן בלתי מרוסן, ללא תוכנית וללא תכנון. הרג רבים חפים מפשע, שכחתי את המשקפיים שלי, והרס עצום בלתי הפיך הם תוצאות התנהלות זאת. ההפגנות שלנו הן למען החזרת כל החטופים מצד אחד, ומאידך נגד התנהלות הממשלה. רבים שואלים לגבי השפעת ההפגנות לשינוי המצב. אז קודם כל, ושלא יהיה לאף אחד מאיתנו ספק, אנחנו המצפון, לא, אני לא חושבת, תודה. אנחנו המצפון של המדינה שלנו, ועלינו להמשיך את מצפוננו. האם אפשר בכלל לדמיין את השנה ורבע הזאת בלי ההפגנות? הממשלה הייתה משתוללת עוד יותר, והמצב היה מזעזע בהתאם לולא המחאות. אומברטו אקו, סופר ופילוסוף איטלקי ידוע, כתב שלאחר תום מלחמת העולם השנייה, אנשים תהו כמה השפעה הייתה להתנגדות נגד המלחמה בארצו. אקו השיב כי שאלה זאת אינה רלוונטית. החשוב הוא המשמעויות המוסריות והפסיכולוגיות של ההתנגדות, ולא להמתין באופן פסיבי לתום המלחמה. מעבר לכך, אנחנו מחזקים את מעט חברי הכנסת שמתנהלים ומשמיעים קול אחר, קול של אנושיות, של הסכם להחזרת החטופים, קול לעצירת ההרס וההרג, וקול לבנייה מחדש. נכון, לא הצלחנו לפלוט את הטירוף הזה, אך לא נפסיק לתת ביטוי לערכים שלנו, הערכים שהם לא תלויים במצב. התנהלות מחפירה בסביבה שלנו לא אמורה להשתיק אותנו. מישל אובמה דייקה זאת לפני מספר שנים כשאמרה על קמפיין לנשיאות בארצות הברית
When they go low, we go high. כשהם יורדים לשפל, אנחנו מתעלים. אם בצומת או על הגשר מקללים אותי, אני רק מביטה ולא מגיבה. בנוסף לתהליכים יש את הזמן שלהם. בסלובניה הדיקטטור הודח אחרי 8 שנים של מחאות, וגם הברחת הסדיסט אסד הייתה תהליך מתיש, אך המורדים הצליחו. גם אנחנו נדבוק במטרה שלנו ונביא את השינוי. אז איך נתמודד עם הכאב ועם הייאוש שלנו? קודם כל נחבק את עצמנו ונבין שגם רגשות אלה הם חלק מהחיים שלנו. שנית, נסתכל למה יש לנו, ויש לנו הרבה. המצגים האינסופיים ברחבי הארץ, פעולות מחאה רבות, ההפגנות היומיומיות במקומות רבים, כל אלה נעשים על ידי אנשים איכותיים ואמיצים. נשאב כוח מהמשפחות שלנו, מאנשים בעלי ערך שעובדים, שמשקיעים, נותנים את עצמם. החיובי ישלוט. ושלישית, היום אנחנו כמעט כבר ביום לאחרי. חיוני לחשוב איך נרצה שהארץ האהובה שלנו תיראה. מה נרצה להשקיע? מה נרצה ליצור? האנרגיות שלנו צריכות להיות מושקעות בבנייה, בלמידה, בשיתופי פעולה, בהגדרת ערכים, בפרויקטים. כל זה במקום לדקלם שוב ושוב מה לא נרצה ואת מי לא נרצה. בואו נגדיר מה נרצה לבנות ועם מי אנחנו רוצים לבנות. מצבים רבים אינם בשליטתנו, אך האחריות של כל אחד מאיתנו היא כלפי עצמנו. לפעול על פי הערכים שלנו ולתת להם ביטוי. דבר אחרון, בליבי אני נמצאת רבות עם האנשים החטופים. לא עוזבת אותם רגשית. עליי להאמין שזה תורם למשהו. חובתי כלפי עצמי היא לשמור על האנושיות שבי, על התקווה ועל הערכים שלי. תודה רבה.